מכינים? לימונדה. קודם כל אנחנו צריכים לימון ומסחטה. רגע. איבדנו את הקופסה. שים את זה פה ופשוט נאלתר. תראו, אני סוקרת. מעניין אם זה יצא טעים. תשים פה. הופה. את עושה. אני אעשה? מה קרה? זה קשה? כן, לא. קשה? לא קשה, קשה. אין עליו באמא שלי. נשפך? לא. מלא לב, מלא. לא מים חמים. לימונדה, לימונדה. לימון. חמי, חלה. נביא לנו קש, מה אתה אומר? כן, לגולס. לחיים. טעים. מי הכין את זה? אנחנו. לא סתם טעים. איך טעים לי? טעים לי. טעים לי. וואלה טעים. בוא נזכיר לכל העקבות שלי, לא להיות חמוצה, למרות שאת טובה. רוצה! עוד פעם. לא להיות חמוצה, למרות שאת? תודה. אוקיי, הילד לא איתנו. יאללה, ביי. ביי. מה אתה לוקח? זה סליחה זה שלי. יאללה, ביי. ביי. ביי.